רעידת האדמה בטורקיה בשילוב מזג האוויר הקשה בכל אזור הים התיכון תפסה ישראלים רבים תקועים בלי יכולת להגיע לארץ. התחיל איזשהו לחץ מטורף בשדה, פאניקה, אנשים רצו לכל עבר, אף אחד לא הבין מה קורה, גם לא הייתה שם שום התארגנות, שום הכוונה. 180 טיסות בוטלו אתמול, איזה דוחק וכמה צפיפות ואנשים שם באמת באיזושהי פאניקה מטורפת. ביממה האחרונה רבות מהטיסות מטורקיה לארץ בוטלו או נדחו, אבל לא רק ממנה, גם יוון, חלק מהאיים ושדות תעופה אחרים. היוונים לא כל כך מוכנים לכמויות השלג האלה, ולכן אולי השדה פתוח, אבל הדרך מהשדה לעיר ומהעיר לשדה סגורה, מצפים לעוד גל שלג שכנראה יתקע שוב פעם את העיר, שוב פעם יתקע את התיירים מהשדה והחוצה. השדה החדש באיסטנבול כמעט הושבת כליל עקב המצב, וחברת התעופה הטורקית הודיעה הבוקר לסוכנים שכמעט עד סוף החודש נוסעים שאמורים היו להגיע לטורקיה יוכלו לשנות את הכרטיסים ללא עלות. אנחנו פה הרבה מאוד ישראלים תקועים, אף אחד לא יצא מאיסטנבול, מרגישים את הסופות, רוחות מאוד חזקות, גשם, מזחלות שלג שמנסות ככה לפלס את הדרך, ושלג שנערה, ממש לא נעים פה. באירועים כאלה נרשמים גם לא מעט ביטולים. אנשים מתקשרים לברר, כן, יש גם ביטולים, מפחדים להתקרב לטורקיה למרות שזה היה בדרום המדינה, אבל זה משפיע מאוד, כן. לרוב בימים הראשונים אין הזמנות חדשות, אבל חלק מההזמנות הקיימות מתבטלות, גם מתוך חשש שרעידות אדמה נוספות עלולות לפגוע באותם אזורים. בטווח המיידי, זאת אומרת, בואו נגיד, נקרא לו השעות הראשונות של האירוע, אז כן, חד משמעית יש איזה בלבול וניסיון לקבל אינפורמציה ולהבין תמונת המצב. אז כן, זה משפיע על ההזמנות, אם זה לאנטליה ואם זה איסטנבול. לרוב אנחנו רואים השפעות מיידיות, זאת אומרת, ביום יומיים הראשונים אחרי האירוע, אם זה אירוע טבע או אירוע טרור לא עלינו, זה מסוג הדברים שאם אין איזושהי השפעה מאוד מאוד נרחבת, אז לרוב זה הולך ודוהה. החילוצים הרבים מבין ההריסות ומימדי הנזק וגם הסופה, כל אלה יתבררו בימים הקרובים, ובינתיים נראה שרבים ממתינים לראות מה יקרה, אחרים פשוט מקווים שיצליחו איכשהו להגיע הביתה וכמה שיותר מהר.